היי חברים, לפני שנתחיל, לי ולאיבי יש הודעה מאוד חשובה. אז בראשון ל-12 הולך להיות אירוע הגיימינג הכי מטורף של השנה, מיינקראפט נגד פורטנייט. בצד אחד יש לנו את היוטיוברים של המיינקראפט, בצד אחד היוטיוברים של הפורטנייט, והולך להיות פיצוץ על הבמה, והולך להיות קרב אגדי. אז אם אתם רוצים לרכוש כרטיסים, רוצו עכשיו קישור בתור הסרטון, תתקשרו כוכבית 2207. אני לא מגזים, לא ראיתם דברים כאלה, הולך להיות אירוע מטורף. אז כנסו לקישור בתור הסרטון ותבואו לתמוך במיינקראפט מן הסתם, כי זה המשחק שאני מייצג. ועכשיו כן, בואו נמשיך בפרק. הלו, וואלו, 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 מאחורך יש זומבי. טוב, אני חי על הקצה, אני מתחיל בלי בדיקה, יאללה, מצלמי, יאללה. טוב, רגע, אבל דוד, תסביר מה קרה לפני רגע, כשבדיוק שאנחנו לא מצלמים. שלום, מוכנים לתור, שלום, אופן דרדה, אנחנו סרטון חדש של מיינקראפט עם דניאל מטימבלס. תראו איזה גזר ארוך יש לו בהן. כן, כן, דוד, תוכל להסביר בבקשה מה קרה פה רגע לפני שהתחלנו את הצילומים? אוקיי, אז לא, אני לא רוצה. טוב, בסדר, אז היה פה זומבי וגם היה לו פאמפקין על הראש, אוקיי, נראה לי בגלל שזה... לא, עשית ספוילרים, עשיתי להראות להם. כנראה יופי עוד. תראו מה אני אוכל. פלקס. אני נואש. בקיצור, כן, כן, יופי. ועכשיו יש לנו גזר שאני לא אוכל אותו. נכון, אנחנו נשתול. אנחנו עוד שנייה במים, אז רק צריך להחזיק ממש עוד קצת, להעלות עוד קצת רמות. כן. וזהו. ותעשה, תגזום את הכבשה, אנחנו צריכים קצת, אתה יודע. אתה רוצה אול? איפה הכבשה? כן, אנחנו צריכים מיטות. כבשה, בואי לפה. נו, מתי נגמר לי הרעב הזה? עוד 7 שניות. אז זה משתלם לאכול את הבשר. תיזהר, יש פה קריפר, יש פה קריפר. לא, לא, הם רצים אחריך, הם רצים אחריך. יש פה קריפר וסקלטון. אוי, לא. אתה יודע מה זה אומר? אוי, לא. לא, נו, אל תגיד לי. רגע, יש לי חץ אחד, אני יכול להשתמש בו. לא, יש לי עוד חץ, שיט, תתבסת. טוב, בסדר, אני הורג את הקריפר, אני לא לוקח סיכונים פה. היי, יש פה עוד קריפר. טימבלס, יש לנו בעיה, אנחנו לא יכולים להעיר מחוץ לבורדר. כן, זה בעיה, בגלל זה אנחנו צריכים מיטות, אנחנו צריכים מיטות ודחוף. נכון, נכון. יש לי פה שתי וול, ואנחנו צריכים עוד אחד, אז תאכלי כבר, לא, לא, שלא תצא, לא! אוקיי, לא, אל תצאי, אל תצאי. אנחנו עובדנו לו כאילו, אני לא זוכר כבר. הם לא מופיעים מפלטות מחוץ לבורדר, שזה די מפתיע אותי, אני לא יודעתי שמיינקראפט עובד ככה. כן, מיינקראפט כן עובד ככה. אוקיי, אז פשוט נשאר לנו להעיר פה, כי הם הופיעו כאן איפשהו. תגיד לי, ברגע שהכבשה גדל לעול, אני ואם, עושה לה כזה וזיום. אתה עושה לה וזיום זיום זיום. כן, זה מה שאני עושה כשאני לא זוכר את המילים. מה זה? סקלטון, צילו, טימבלס, תן לי חיים. טימבלס, אני אטפל בו. היי, גם לי אין חיים עכשיו, רגע, אני מורח. בח. רגע, יש לי חץ בקשת. לא? צ'אנקי, תציל אותי. צ'אנקי, תציל אותנו. רגע, וואי, אני ממש עקום. אוקיי. או, יש. אוקיי, זה מתחיל להיות בעייתי. קיבלתי מלא בונס, שזה אומר רק דבר אחד. כן. אנחנו מגדלים את הגזר. אנחנו מגדלים, יאללה. יש, תראה איזה יופי. קדימה, אני צריך גזרים. אז אני לא צריך לאכול את האוכל הזה. בוא נעשה את זה טיפה בנפרד. יודע מה, נעשה את זה ככה. מה זה משנה, נו? קדימה, טימבלס. כן, אני מאמין בך. אופה, אופה. אופה, שים לב, שים לב. אופה, איזה יופי. כך, תעשה עוד. זהו, זה המקסימום. אומייגאד. תמשיך, תמשיך. אבל אני משאיר כמה שיהיה לי, כי אני רעב. טוב, אני בסדר בינתיים מבחינת אוכל. טוב, זהו, אני לוקח את השני גזרים האלה. אוקיי, בסדר. וגם זה לא מספיק בשביל למלות את החיים שלי. בסדר, לאט לאט, אנחנו נשיג עוד. מה שלום פה, אתה מורים? בעצם מישהי, רגע, אני יכול להכין לחמית. שימי לב איזה יופי. לחמית? מה? כן, תראה, לחמית. לחם. לא, אני אוהב לקרוא לזה, אוי, גדל האול, גדל האול, גדל האול. יופי, אוקיי, אז לא נצטרך לשרוד יותר בלילה. עדנה. צריכים להביא לכינוי. מה עדנה? לא, לא, לא. עדנה כבר יש בפרלמנטום. יש את עדנה... עדנה יש רק אחד. התרנגולת. טוב, רגע, אני מכין מיטה. זהו, יש לנו שתי מיטות. בוא נשים אחד ליד השני, כי ככה אני אוהב לישון. כן, גם אני אוהב ככה לישון, בדיוק. כן, רגע, אבל דוד, רגע, סתכל עליי, אני רוצה שהצופים יראו. אולי הצופים בבית יגידו איך לקרוא לה כבשה. לא, אני לא שומע אותם. אוקיי, אז טוב, קריפר, אתה רואה פרויקט צ'אנקי מסגסג, צ'אנקי הולך טוב, כן. אוקיי, טוב, אז שהצופים בבית יגידו יותר חזק, אני לא שומע אותם, אני בינתיים... יותר חזק, לא שומעים. אני אנצל את ההזדמנות הזאת שהם כותבים בתגובות כדי טימבלס לשאול אותך, אתה מגיע לאירוע מיינקראפט נגד פורטנייט? וואו, טוב שאמרת דוד, אני בהחלט בא ומשתתף ואני יותר מחכה לראות את כולכם באירוע הכה מטורף הזה. צריך להוכיח שמיינקראפט לוקח, נכון דוד? אני הולך שם להביא מכות, אני לא יודע מה איתך. טוב, בסדר. גם מכות זה בסדר. זה יש פה קריפר. איפה? אני מביא לו, אני מביא לו. איכן? אני זורק אותו עליך. זורק אותו עליך. לא, אל תזרוק אותו עליי. מאחוריך. איפה? איפה מאחוריי? זרקתי אותו, הוא מאחוריך. הוא כנראה עודף אחריך עכשיו. מה? אתה יודע איפה אני בכלל? הוא איפשהו, הוא היה, הוא כן, איפה שה, היית איפה שהסוואמפ, איפה שהכיוון של הסוואמפ. נכון, אבל אני כבר לא שם. תגיד, אתה יכול, אפשר להרבות את הלמות? זו שאלה טובה, אני לא יודע. אולי נשאל את הצו... אוקיי, לא, לא נשאל את הצו...
בבית. זה לא תשובה להכל. הנה, עכשיו הולך להיות לי עצם. הנה, שתי עצמות. רגע, עליתי רמה 15, הגדלנו. קדימה. יש. יש. יש פה מלא קול שאני חוצב, זה יביא לנו מלא אקספי. אה, הנה הקריפר. הוא נפל, אבל לא עד הסוף. כבשה... הוא נפל עליך. לא משנה, הגופה נפלה עליו. עליך. או, חכה, דוד, או שנייה אני עולה רמה, או שנייה אני עולה רמה. חכה, אני חוצב פה, אני חוצב פה קול, שנייה. יש פה קול? כן, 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 הנה, משמאלך. אה, נכון. אני עיוור. כן. וואו, אנחנו ממש קרובים למים. הנה, עליתי רמה. היי! מים! מים! אנחנו כל כך קרובים. צריך להעיר טיפה את האזור. נכון. רגע, אנחנו חייבים להיות מערה איפשהו. חייב להיות. תראה, הבעיה שאנחנו כרגע נמצאים בבאום כזה של הרים, אז זה די בעיה להעיר את האזור הזה. יש לנו גם תרנגולת. טוב, טימלס, נהיה לי הגיע הזמן שנתחיל לבנות דברים. הגיע הזמן שנעשה חוות, עניינים. מה, אז בוא נעשה פרויקט... בגלל שאולי נעשה חוות תרנגולים, אבל בגלל שזה חוות תרנגולים, אנחנו יכולים לקרוא לפרויקט הזה פרויקט עדנה. לא, אני רוצה לקרוא לה כבשה עדנה. לא, אנחנו לא קוראים לה כבשה עדנה. אז אנחנו נקרא לה כבשה, אכנס שם פה. גם בסדר, מקובל. בכל מקרה. אבל רגע, אבל בוא... אבל בוא נביא לכינוי שיהיה יותר קל להגיד, רגע, מה ראשי תיבות של אכנס שם פה? השאפ. השאפ! בבקשה, יש לנו שם. אספתי מלא עץ, יש לי, אני הולך לעשות עכשיו גדרות, ואנחנו נעשה עם זה מקום כזה לחיות, צריך להרבות אותן. בוא נחמד, וככה הם לא יברחו כל הזמן. זהו, וגם כאילו יותר קל בכללי. טוב, יש לנו יותר מדי עצים פה. אנחנו צריכים יותר טורצ'ים, הפיזור טורצ'ים פה מאוד לא חכם מה שעשינו כאן. מה זה צריך להיות? אני לא, אני מפזר טורצ'ים ברנדומליות, נראה לי זה הפיזור הכי יעיל שיש. אני חושב שיש פה שלוש טורצ'ים אחד ליד השני, שזה נראה לי קצת בזבוז של טורצ'ים. טיפה, אתה יודע. יש פה ארבע טורצ'ים אחד ליד השני. זה הכי מוגזם בינתיים. זה בסדר, זה בסדר. רק שתדע לך שבין הטורצ'ים יכולים להופיע מובים, ואני לא מוכן לקחת את הסיכון הזה. בגלל זה צריך את המוב החדש ההוא, אתה מבין? שמריך איפה חשוב. כן, המוב החדש, אבל לא, עליי זכה. אתה אפילו לא הצבעת על העלה, אני די בטוח שהצבעת על הגולם. הצבעתי גם בגם, את האמת. הצבעתי קודם לעליי. ואז בהצבעה השנייה אמרתי, וואו, מה זה, כולם מצבים לעליי, בוא ניתן לגולם קצת סיכוי, ואז הצבעתי לגולם. אוקיי. אבל כן, בסוף ניצח עליי. עליתי רמה? עליתי רמה, עליתי רמה. אני ממשיך להעיר פה. טוב, טים לזה, יאללה. אני ממשיך את פרויקט... תפרע מקום, בוא נעשה את ה... תפרע מקום טוב. איפה אתה רוצה את החיות? קודם כל, בוא נפשוט את האזור הזה טיפה. אני לא אוהב את כל העצי ספרוס האלה, הם לא עושים לי טוב. אתה יודע מה אני מפחד ממש? ממה? שנמות, נעבד את הרמות, ואז החיות יישארו בחוץ. אז בוא נעשה את זה קרוב פה לאמצע. איפה שהוא כאן? יודע מה, רעיון טוב. אתה יודע ממה אני עוד מפחד? כן, כן. ממוות. מהחושך. אני מפחד מהחושך. בגלל זה צריך לשים טורצ'ים, אתה מבין? צודק. אוקיי, פה נלך, נשים משהו, לא יודע, מה אתה רוצה לשים? יש אופציות? יש, בטח יש אופציות. הנה, אוקיי. שים לב לדלת שהכנתי. איך נביא את החיות עכשיו? אוקיי, רגע. נכון, אנחנו צריכים ליד. לא, תרנגולות זה קל, תרנגולות אפשר להביא. לא, הצ'אנקים האלה חיות חופשיות, אנחנו לא יכולים לקחת את הצ'אנקים. הצ'אנקים יכולים להסתובב חופשי. צ'אנקים צריך ליד. הם חופשיות עד שיהיה לנו ליד, ואנחנו ליד סוואמפ, אז כנראה לנו... לגבי כבשה אני יכול להביא אותה, זה לא בעיה. רגע, אני אוסף את התרנגולות פה. בואו איתי, בואו בנות. כולם אחריי. יש פה תפוח, תפוח! טימלס, תאסוף אותו. או, תפוח זה טוב. אני אוסף אותו, אני אוסף אותו. איפה? הייתה פה עוד תרנגולת. הנה, אני מביא את השאפ, אני מביא את השאפ לפה. תביא את השאפ. בואי לפה, השאפ, תיזהרי מפרויקט צ'אנקי. הוא לא כזה הצליח. אוקיי. בעבדיל מפרויקט צ'אנקי השני, שהצליח בהצלחה מוגזמת. שימי לב, הנה, את רואה, זה הצמר שלך, השאפ. אופה, לא, רגע, רגע. אני אתחום את המטרו. לא, רגע, אני אעשה אחד לכבשה בנפרד. אז למה, אוקיי. רגע. היי, מי תוקף אותי? מי תוקף אותך? היה. היי, טימלס, אל תמות. אתה נורמלי? לא מת. אבל תבנה זה, תבנה מקום להשאפ. כן, הנה. להשאפ. זה הפך להיות תואר כזה. השאפ. זה כמו ארכיבישופ, רק השאפ. ארכיבישופ. אני מכניס אותה? בום, זהו, נינלתם. אתם לא רוצים. השאפ, מה נשמע? תפסתי טימבלסט. תפסתי טימבלסט מצוי. טימבלסט מצוי. טוב, אני אעשה פה עוד דלת, תוכל לצאת. לא צריך, אני פה בסדר עם השאפ, אתה יודע, אנחנו מצאנו פה המון דברים משותפים לדבר עליהם. הנה, לחדנו את השאפ, את התרנגולות. טוב, רגע, אני יכול לגדל פה, זה וויט. אוקיי, בוא נערבב פה את התרנגולות, הולך להיות לנו אוכל. או, מעולה, זה טוב, זה יהיה פרש. בוא נקרא לזה, שורדים עם תיבה אחת רק נקרא לזה. ברוך הבא איך נקרא לתרנגולות. רגע, תעשה את הביט שלך. טופים יקרים! רגע, אני לא בפוקוס. שנייה. ובכן, אתם הצופים בבית תוכלו להחליט איך נקרא לתרנגולות שלנו. אני נקרא לכולם עדנה? אתם תחליט. אפשר לקרוא להם עדנה תכלס. לעדנה. כאילו מבחינת המשיכיות של הפרלמנטום זה עובד די טוב, למרות שזה ממש לא הפרלמנטום. הסדרה הזו זה כאילו הפרלמנטום בעתיד כזה, כשכולם מתו. לא, זה פריקוול. או לא, יודע מה? יש רעיון מטורף. אוקיי, זה יהיה ב...
זה פרלל יוניברס, אתה יודע, זה כאילו יקום מקביל. יקום מקביל שרק אני ואתה קיימים. יקום מקביל לפרלמנטו. בתרנגולות. איזה רעיון טוב. בתרנגולות זה עדנות. זה יקום מקביל שאל הצצו, זה הגביל אותנו במקום, ואנחנו בכלל אתאיסטים, ואני מכיר רק אותך. יקום מקביל שבו אנחנו אתאיסטים. זה בזבוז של יקום. טוב, סבב, אני זורם. נישן תכף, תתכונן. אני מוכן לשנה המשותפת שלנו. תעשי את הפיג'אמה, תתכונן. הפיג'אמה שלי? הפיג'אמה חוזרת. רגע, אחרת הוא גם מופיע. היי, עוד כבשה. כבשה, תביא וויט. מה? תביא אותה. תביא אותה. איך אנחנו נקרא לה? השאפ 2? השאפ 2. וואי, תאמין שזה טוב, יאללה. ניו השאפ. כן. ניו השאפ. או, יש פה עז! יש פה עז! עז? מה? תדע שבחיים לא ראיתי עז במיינקראפט עדיין? בבקשה, עז! זה פעם ראשונה. מה הוא עושה? אנחנו לא צריכים אפילו להביא לשם, מספיק עז, התואר. עז. זה תואר בפני עצמו עז, לא צריך להביא לשם. בוא נלך לישון, בוא, מהר. בוא נשאר. בוא. עזוב את השאפ 2, את ניו השאפ ואת העז. את ניו השאפ ואת עז. העז, אם אפשר לציין. רציתי לקחת את המיטה שלך, אבל בסדר. אנחנו נוכל לעשות תורנויות. לא, אנחנו נשנים אחד לשני כדי שלא יהיה לנו קר. תביא את העז! מה העז אוהבת? עז אוהבת... תגידי, מה את אוהבת? מה? היא מעננת. ראית את זה? לא ברור לי מה. אני יודע. אני לא מדבר איזה. איזה יכולה לקפוץ ממש גבוה, נכון? זה הקונספט שלה, לא? פיה פומוב, פיה פומוב. אקספי. אולי נגדיל את פרויקט צ'אנקי, הוא קצת קטן. או שלא ניקח סיכון. אפשר להגדיל את פרויקט צ'אנקי, אתה רוצה? או שלא ניקח סיכון. אנחנו צריכים מים, זו הבעיה. כל עוד אין לנו מים, להגדיל את פרויקט צ'אנקי יהיה די מיותר. גם נכון. אני עולה רמות שנייה. אני קרוב. וואי, אני ארוג את התרנגולות, ואז אני אקבל... עזק, זה גם אחלה... כן, זה אחלה של פתרון, זה אחלה של פתרון. אבל הם לא אוכלות, אוכלו אבל. רגע, מה איזו אוהבת? רגע, אני אבודק בוויקיפדיה. נראה לי, בזבזתי את הסיד. למה הכל פה גדל בלי מים? מה קורה כאן? אני לא מבין. זה ממש מוזר. רגע, אל תגיד, אנחנו יכולים לחלוב עז? רגע, זה מה שכתוב בוויקיפדיה. אין לנו איירון, נזבזנו את כל האיירון. לא, איך נחלוב את העז. תראה. תרוג אותו. אני עולה רמה? עליתי רמה. איזה רמה? עלית רמה? רמה 16. מה רמה שלך? אני רמה 14, או שנייה עולה ל-15. טוב, אז רגע, אתה רוצה אולי נתחיל פרויקט חציבות? יאללה, בוא נתחיל לחצוב למטה ישר כזה. בלי לחשוב יותר מדי, פשוט לחצוב, יאללה. או, אני יודע איך נקרא לפרויקט הזה. פרויקט חלב ומים, כי אנחנו צריכים מים וחלב. אנחנו צריכים איירון. ארץ, חלב ודבש. לא יודע מה קשור הדבש. לא יודע. ארץ, רבת חלב ומים. מעולה, כן. אבל בוא נביא לזה כינוי. פרויקט ארץ. פרויקט ארץ עיר. גם עובד. טוב, תראו לסטס, תעשה חור נפרד, כן. וואי, הולך לי שווה לי הפיקקס האירון הזה, אין לנו עוד איירון. אני לא יודע, אני משתמש רק בפיקקס מסטון שלי. אני חוסך, אני חסכני. קדימה, איירון, אנחנו צריכים רק שש. לפיקקס? סך הכל. ולדלי. רגע, מה נשים חלב? נשתה אותו? טוב. לא, אבל תחשוב איזה פסיכי זה, זה חלב עזים. זה לא עכשיו חלב פרמה. אני חושב שעל הדלי רשום פשוט מילק, זה לא מפרט יותר מדי. לא, אבל אנחנו נבדיל את זה, אנחנו נשמש בניים טאג מיוחד. אנחנו נבזבז אקספי על שמות, יפה. לא ניים טאג, סליחה, אנוויל. שיט שחש, צריך לבזבז אקספי על זה, יואו. אי אפשר, אסור להשתמש באקספי, אסור לחשף דברים גם. אלן כן, כן, אלן כן, אלו חווה מטורפת, ואז... אנחנו צריכים להגדיל את פרויקט צ'אנקי, אבל קודם כל אנחנו צריכים לעשות את פרויקט ארץ עיר. פרויקט ארץ עיר. המטרה? איירון. המטרה? נפל פה משהו. מה? נפל זומבי קטן. אוקיי, החווה שלך, אתה צריך לשים לה סלאבים. שמע, נופלים פה בסבבה, כאילו. הנה, נפל סקלטון עם פמקין על הראש בגלל הלווין. כן, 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 הנה. חזיר! חזיר עשה ספאון. מה חזיר? מה חזיר? הוא עשה פה ספאון. אני רוצה לראות, אני לא מאמין לך. באמת? אנחנו צריכים להביא לו כינוי. צ'אנקי. לא, רגע, תפוס. מה צ'אנקי? מה הכל צ'אנקי? צ'ונקו. לא. צ'אנקו. צ'אנקו או צ'אנקו? יש פה שתי וויט. בואו נרבה. אתה רוצה זה? נביא לו שידוך עם השאפ? אגב, כמות הצ'אנקים פה נראה לי גדלה. לא יודע. או שהם פשוט זזות הרבה, אני לא יודע. יש פה... אני רואה למות בכל מקום. הם זזות מהר, אז נראה לך כפול. נראה לי העז גם אוהב את טוויט. כן? די עוקבת אחריי. כן, זהו, אז גילינו את החולשה שלה. כן, אפשר להרוג אותה. אבל תמיד שאנחנו לא יכולים כך לקלוע את העז. למה? כאילו, פשוט תקפוץ. אפשר לעשות לגובה יותר. טימלס, תעוק את הקריפרו, תשיג אקפי. יש פה עז שנייה! העז שתיים! בוא לבוא. עליתי רמה. זה מביא בשר גם, העזים? אני בודק. הם יכולים להביא גוט הורנס. מה זה גוט הורנס? זה קרניים כאלה. אפשר לעשות שופר. חזק. כן? לא יודע מה נשים שופר. תימלה, זה לא עובד, הן לא נכנסות. הנה. יש פה עז אחד שלא בא לה להיכנס. אנחנו יכולים להפוך את זה לבלוק כזה. אנחנו יכולים להפוך את הקרניים של הזה, של העז, לבלוק, וזה יהיה יפה כזה, זה יהיה אסתטי. אני לא יודע, אסתטי.
העז. העז והשאפים. אני דוחף אותם באגרסיביות. אוקיי. אוקיי, עכשיו מה אתה רוצה להרבות? את הכבשים או את העזים? את הכבשים, את הכבשים. עזים פחות רלוונטי לנו. אוקיי, הנה. תעשו כבשה קטנה. וואו. יש פה עוד חזיר? לא משנה, זה אותו חזיר. קסם החיים. סליחה, לא חזיר, צ'אנקו. צ'אנקו, כן, צריך לעשות גם לה כלוב. ממתי זאת היא? מה? זה היא? צ'אנקו? צ'אנקו זה בת? צ'אנקו זה בן? לא יודע, אתה אמרת זה היא. לא, אתה אמרת זו היא. תחזור בהקלטה, אתה תראה. רגע, תן לי לחזור. לא, הנה, לא אמרתי. סתם. לא, עריכה מניפולטיבית, עריכה מניפולטיבית. זה עריכה, אני לא באמת חזרתי. לא, זה רק בדיעבד אתה תגלה. מצאתי אהרון, מצאתי אהרון. מצאתי אהרון. פרויקט ארץ עיר הושלם. פרויקט ארץ עיר, רגע, זה רק ההתחלה, צריך עוד אהרון. כמה מסעת? בסדר, אבל זו כבר התחלה. אני מרבה את העזים גם. מעולה. זה לא מבשר הזזים? לא, הם רק מפילות הורנס. כי הם הורני. סתם. אני עולה לרמה 17, דימלה, שים לב. אני רוצה לראות את זה. הגענו למים? אוקיי. אני בודק, אני בדיוק עולה פה למעלה. בוא נראה. וואו, אנחנו קרובים ממש. כל כך קרובים. וואו, וואו. אנחנו נגיע למים עוד היום, עוד הפרק. אולי? כן? אוקיי, אז נראה לי שלא. אז נראה לי שזה כבר יהיה לפרק הבא, אבל עוד לא סיימנו. אני תקוע, אין לי פיקקס. עזרה. אתה שוחק עליי? לא, תודה רבה. יש פה קול גם, אז נוכל לעלות גם עם זה רמות. אוקיי, אתה יכול להכין דלי בפיקקס או שאין לך מספיק? לא, אני יכול להכין גם דלי וגם פיקקס. יאללה, אני מחכה. מה? תחכה. היא ברחה. מה? ברור שהיא ברחה, אתה ראית, אתה יודע לאיזה גבוהים היא יכולה לקפוץ? טוב, בסדר, אז הם יהיו חופשיות. אם תראה, יש פה עז קטן, איזה חמוד. מה, איפה? בוא, תראה איזה חמוד. רגע, איזה חמוד זה. רגע, איזה חמוד. אררי. אוקיי, מה, אתה שמעת את העז? וואו, וואו, זה המטורף, זה המטורף. הוא עשה עכשיו את הקפיצה של חייו, העז הקטנה הזאת. הוא כמעט ברח. אני לא ראיתי את זה. תקשיב, זו הייתה קפיצה של איזה לפחות 5 בלוקים. מה? באמת, גופתים 5 בלוקים? אני אומר לך, אני לא צוחק, אני לא צוחק. זה מוגזם. אוקיי. לא, אנחנו נצטרך לראות את זה. אנחנו נחכה פה עד שאתה תראה את זה, דוד. אתה לא רוצה לפספס. תורתים לסהיות ואתה לא עושה את הכלוב של החזרים, אז אני אעשה את זה. כן. לא, אני עובד על... הנה, רגע, מעולה. רגע, אני רוצה לבדוק... אני רוצה לבדוק חלב. אני רוצה לחלוב. תחלוב. טוב, היא באמת מביאה רק חלב. ורשום על זה... טוב, פחות ניסים. זה טעים? זה מעלה משהו? זה לא מעלה כלום. זה סתם שאתה את זה. זה לא מעלה כלום. זה כן, זה סתם חלב. טוב, בוא. אבל זה חלב עזים, זה נחשב לקשרי. בוא נתפוס חזירים עכשיו. אתה יודע שאני חייב לתפוס את כולם. פוקמון. זה המוטו, זה המוטו שלנו פה ב... זה המוטו-מוטו. איך אנחנו... יודע מה? אני יודע איך אנחנו... גדלתי על התירמה אגב. אתה יודע איך אנחנו נקרא לאזור שלנו, לעיר שלנו, שתפתח ותגדל? מוטו-מוטו. לא, צ'אנקי טאון. ואז יהיה רפרנס לפאנקי טאון, משרק 2. נכון. יאללה, תימלה, אז בואי תילה. טי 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 אז בוא נקרא לזה מדינת צ'אנקי טאון, עיר מוטו מוטו. מעולה, כן. אז המדינה היא צ'אנקי טאון, והעיר זה מוטו מוטו, כן. זה יהיה אולי מחוז בתוך צ'אנקי טאון. מחוז מוטו מוטו. וואי, חזק, אהבתי. אני צריך עוד חזיר. יש לי לנו... הנה, הנה עוד אחד. אוקיי, יש לנו שתי חזירים, יש לנו 2 מהכל כרגע. זה מצוין. חוץ מפרות, פרות לא הופיעו עדיין. כי פרות מגניבות מדי כדי להופיע. או, יופי. נכון. תביאו לי XP. תודה רבה. קיצר, פרויקט חיות. איך קוראים לפרויקט חיות? הנה, אתה רואה העז ברחה ואתה לא ראית אפילו. אתה לא ראית את הקפיצה הפסיכית שהיא עשתה. לא, אני פספס, עם קופסות שאני לא מצלם, בישניות כאלה. מתחיל להיות לילה, טים בלס. אני יודע. אתה מיטה שמאלית או מיטה ימנית? אתה יודע שאני שמאלני. סתם, לא. אני לא מצהיר פה על... דבר פוליטי. רגע, לא, יודע מה? בוא נעשה את זה בתור שאלה א-פוליטית. אתה הקפית הגדולה או הקפית הקטנה? אני קפיטליסט. רגע, מה? שיט. לא, איך שרפחת את זה לפוליטי, יאללה מאמין. אנחנו קרובים למים? אנחנו קרובים ממש למים. אומייגאד, אנחנו ממש קרובים למים. אני חושב שבקרוב נתחיל להרוג את החיות, וזה יביא לנו הרבה. בוא נראה. כן, זה יביא כמות מכובדת. גם פרויקט צ'אנקי מביא לנו אקספי מפעם לפעם. האם אני יכול להרבות את התרנגולות? לא טובה. אני רוצה שיהיה פה הרבה, ואז להרוג, כי אחרת זה יהיה... כזה בבום, במכה. כן, זהו. אחרת זה יהיה מעצבן. אפשר להרוג פה כבשה אחת, תכלס, דוד, תסתכל. אני יכול להרוג את הכבשה הזאת, נגיד. מחכה שיהיה כמות, כי זה גדל אקספוננציאלית. אקספוננציאנסה. כן, אקספוננציאנסה. מה? אוקיי, רגע, זה צ'אנקי. נראה לי. בשלב הזה אנחנו כבר לא סופרים. לא, זה צ'אנקי, וזה צ'אנקי 2. אז מי זה? לא, שמים פה. לא, יש שתי למות, אוקיי, זה די מקל על לזהות. יש פה קול, איך לא ראינו את זה? אני חוצה פה את הקול. מעולה, אחלה של דרך להשיג אקס. רגע, איזה רמה אתה? לפני שאני רוצה. אני רמה 16 ואני בהתחלה. אוקיי, אז בוא תחצוב אתה, אני רמה 17 באמצע כזה. טוב, זהו, זה הכל. מה, באמת? לא, אני בקושי עליתי רמה. כן. זה לא הווין גדול. בוא נה, תביאו לי עוד, קמצני. לא, איפה מסתתר? חוצפנים, חוצפנים.
טוב, אני אמשיך פה לחצוב למטה, אני ממשיך בפרויקט ארץ עיר, אני רוצה למצוא, אולי נמצא... או, דוד, אני עולה רמה, אני עולה רמה, דוד, אני עולה רמה, אני רמה 17. רמה 17, אופה, איך עלית? פלצות? לא, פשוט חיממתי את כל האירון ואת הקופר שהשגתי. איך אנחנו קרובים? כמה אנחנו? אנחנו קרובים מאוד. אוללה, אנחנו ממש קרובים. אוללה. טוב, בוא נראה אם אני מוצא פה משהו, בוא נראה לי שמזל. מצאתי דיר, טימלה, יש! מה אנחנו נעשה עם זה? אנחנו נשתול... בוא נראה, אני כרגע בגובה 43, אני צריך להגיע לגובה שיהיה בו רדסטון כזה. רדסטון זה הרבה XP, לפיז גם. אתה יכול לשים שלט בבקשה? ברוך הבא לג'אנקי טאון, מחוז מוטו מוטו. אוי, הגעתי לבוא. כן, אני רושם את זה. איפה לרשום את זה? לא יודע, בכניסה, איפה הכניסה? אוי, איירון, איירון, איירון. או, מעולה, טוב. אני אשיר. יודע מה, אני יודע איפה לשים את זה. או, רגע. טימלס? טימלס, רגע. כן. אני שומע את הלף, סאבטייטלס. אוקיי, את הלף מגיע מי? משם, משמאל. אוקיי, אני שומע גם זומבי. טימלס? או, או, זה טוב, זה טוב. אני שומע מים, אני שומע מים. מים! רגע, מפה. אז תכלס לא כזה חשוב לנו הסוואמפ בשלב הזה. אם אני אמצא את המים. לא, בסדר, סוואמפ אנחנו נעשות חוות סליימים. נכון, אני מאוד מסתבך בלמצוא את זה. בוא נעזור לך, אני טוב בזה. יש פה עוד איירון. איירון זה טוב. כאילו הם ממש קרובים, אבל אני לא... או, הנה, מצאתי! זאת? אוקיי, כן. זומבים, זה נחמד, מה אתה עושה? תרוג אותו, תראה לו מה זה, תראה לו. לא מאמין. אוי, יש פה, מה זה? יש פה אחד עם פמקין. אוי, לא, למות, לא למות. אוי, שיט. תזהר מקריפרים, תיזהר, אין לי אוכל, וואי, פחד לבוא ככה. אוקיי, הנה יופי. בוא ננסה. ככה זה מקום. רגע, זה מיינקאפ. תחזור אחורה? הנה. זה מיינקאפ, אפשר לבוא מהצד כזה, מלמעלה, לראות מה הולך שם. למה אנחנו... אני צריך תורת שם. למה אנחנו מגבילים את עצמנו? הנה. נכון. אוקיי, יש פה איירון גם. וואה, רגע, מפוצץ פה במובים, רגע. נכון, כי יערנו הכל למעלה. אה, זה רבין! וואה! רבין! לא! כל האקספי, בואו מהר תיקח, הבורדר! לא, זה מחוץ לבורדר! היי, הרמתי את האקספי, אופס. טימלס, בוא תנסה להרים את הדברים. היי, שיט, אני לא יכול לצאת מפה. אני לא יכול. לא. טימלס! דוד! הקריפר! אתה חסמת לא טוב. הקריפר. אתה יכול להשיג קצת רמות? הדברים שלך פה בחוץ ואני לא רוצה לעבד אותם. אני, אז זה בתהליכים. תנסה להשיג שתי רמות אפילו. סבבה, כן, אני משיג עכשיו. מהר לפני שיעלמו הכל. אני בפרויקט צ'אנקי. אוקיי, אני מרים לך חלק מהדברים. לרמה אחת. יש פה כמה דברים שאני לא מגיע להם עדיין. אני רמה 2. אוקיי, אני מגיע להכל נראה לי, אני רק צריך לשים פה בטבע, בוא תיקח, אתה יכול לרדת לפה? או שזה עדיין מחוץ ל... אוקיי, אני צריך לעשות פה ירידה חלופית. אבל הדברים שלך, תפסתי אותם, אני רמת 19, כי הרמתי את ה-XP שלך. הם בידיים טובות. לא, בסדר, נוכל להשלים את זה. לא... טוב, בסדר, לפחות מצאנו פה מים אחרים, מקור מים אחר. מצאנו מקור מים, מצאנו... יש פוטנציאל, יש פוטנציאל. אוקיי, ועשיתי חכם ששמתי את המובים קרוב לאמצע, כזה שלא נשאר בלי. אוקיי, בוא אני... אתה גם אחר של קליק בייט, אתה יכול להגיד שטימלס מת. טימלס אכן מת. טימלס מת? סימן שאלה. ואז בפנים, כן. סימן שאלה ו... יפה, אהבתי. כן, הוא מת פשוט. זה לא קליק בייט, הוא פשוט מת. וזהו, זה הפרק האחרון שלי ואני לא חוזר. טוב, ביי. נחליף אותך בחידו, זה טרנד כזה. או, אני אפילו עולה עכשיו לרמה 3, כי פרויקט צ'אנקי מאוד מאוד עובד טוב. מצוין, אוקיי. בסדר, אתה צריך להגיע לרמה 17. יש פה עוד איירון. מה זה, הרבה איירון מצאתי. אוקיי, אני צריך לעשות קצת סדר בתיבות, כי יש לנו, שמתי לב, הרבה בלגן. כן, אנחנו צריכים לעשות אולי אזור צ'סטים כזה מסודר ויפה. אני כרגע עולה אליך, מקווה שהפיקקסים שלנו יספיקו. יש פה קול. אוקיי, אני שומר לך את הקול, אני לא רוצה לחצוב אותו. שומר לי את הקול? את הקול. אני אביא לך גם לחיים את כל האיירון בזה שתוכל לחזור לרמה שלך. מעולה. לא, מה זה? יש פה סילבר פיש. אוי שיט. אל תגיד שאנחנו בסטרונהולד. לא סטרונהולד. אבל הם כן מורידים לי המון חיים, ו... זה לא טוב. דוד, אני מציע לא להיות... אין לי אוכל פה. בשום מערב, ולעלות למעלה. אני רוצה... עוד סילבר פיש. אין לך אוכל? לא, אין לי אוכל. שיט. אוקיי.
אתה רואה מהחיים שלי? אני רואה, כן, אני רואה שיש לך 4.5 לבבות. אנחנו צריכים לישון, אנחנו צריכים לישון, דוד. אני לא יכול, אני קצת תקוע במערה. אז אולי תצא ותיכנס מהשרת. רגע, אוקיי, זה ביצה. אני מזהה את הביצים כי אני יכול לשבור אותם עם חרב. יופי, ביצים זה חשוב. אוקיי, אז אני צריך לבדוק כל בלוק לפני שאני אשבר אותו. זה ייקח זמן. כן, זה ייקח קצת זמן. אני רמה 4, אני עולה, אני עולה. אני בגובה 43. טוב, נהיה לי יותר סילברפיש. נהיה לי, אני יכול לעלות. תכין לי אוכל ברגע שאני מגיע למעלה. אני שומע זומבים? שמעתי זומבי. טימבלסט, אני מפחד לעלות מכאן. זומבי זה לא טוב, זה לא טוב. לילה בחוץ? עכשיו לילה בחוץ, כן. בואי. אוקיי, אני צריך לצאת מכאן במהר לברוח, כי אין לי חיים. ואני לא מדבר על זה שיש לי ערוץ יוטיוב. אוקיי, הלכו לי שתי הפיקקסים שהיה לי. בוא נכין אחד מסטון. מצב קשה, טימלס, אני לא אשקר. אני לא מאמין, זה כמו בבצורת. זה כמו בבצורת. אוקיי, אני ממשיך לחצוב על יותר ליד. אני גובה 58, 59. אני לא יודע מאיפה שמעתי זומבי, כנראה יש עוד מערה. אני אומר לך, אני בתוך הר. או, אני כל כך קרוב לזה, אני כל כך קרוב לדבר שלנו, למערה שלנו. דוד, אני די בטוח שאתה כבר יכול לחזור אחורה, לשבילו. עכשיו אתה אומר לי, אני כבר מאוחר מדי בשבילי. לא, דוד, תחזור. לא, אני אצא מפה, כי יש פה גם קול. יש פה גם קול שאני רוצה שתחצוב. או מולה, אז כן. אני רואה את השם שלך. הנה אתה. זה טוב, זו התקדמות. חכה, אוקיי, הנה הגעתי לדירט. דירט זה טוב. אבל תחכה לי בחוץ. אני אחכה לך. אוקיי, אני במצב שאני שומר, אני שומר כבשים. או עזים, לא יודע מה זה. זה טוב, זה אומר שאתה מתקרב. אוקיי, אבל חזרתי לסטון עכשיו. לא, זה לא טוב. לא, אני אומר לך, אני בתוך הר. יש פה וונדרינג טריידר שהופיע. הוא הביא ליד! הוא הביא ליד איתו! יש לנו מספיק כדי לקנות? יצאתי! אני לא יודע, עכשיו לילה. בוא נשן מהר. דוד! בוא נשן מהר. מה לישן? נשן מהר. טים לאסט! שן. דוד, הרסת את הריפוד של המיטה. זה לא צ'אנקי? תראה, איפה... אוקיי, אני חייב... איפה וונדרינג טריידר? אני חייב אוכל, אני חייב אוכל. חכה, כל הטריידים וזה. יש לך מה להגדיל? יש לך עצמות? יש לי, למה? לא טוב, אני צריך אוכל. בדחיפות רבה. הוונדרינג טריידר היה פה. אני חייב אוכל. וגם תראה, יש לי מתנה בשבילך, דוד. טים לאסט, אני הולך למות, אני לא יכול לקבל מתנות עכשיו. אתה רוצה אוכל, בבקשה. תודה רבה. מה, אתה חושב שבאתי בידיים רכות? אוקיי, זה יעלה לי קצת החיים. קח, תחמם את זה, קח קול גם שיהיה לך. מעולה, טוב. יש למטה שם קול, איפה שיצאתי, שאני לא זוכר, זה איפה שהוא שם. אני צריך שתחצוב אותו גם ושתעלה רמות. בוא נראה עד כמה אחורה חזרנו. אוקיי, לא עד כדי כך נורא. בסדר, אנחנו נחזור די מהר לאיפה שהיינו. אנחנו עוד נשוב. לפחות אני לומדתי גם, שזה חשוב. כן, כן. לפחות, כן. הקריפר לקח את הלא את הטובים ביותר, בוא נגיד זה ככה. טוב, טימלס, נהיה לי, זה אחלה הזדמנות לסיים את הפרק, אז תודה שבאת. כמה דרמות היו פה בפרק הזה. כן, כמה דרמות, מה תדע? כמה בכינו. כמה חיות יש לנו עכשיו. הרבה אוכל. בכינו, שחקנו. כן, תראה, יש לנו עכשיו פה ממש אימפריה. אני לא יכול לחכות לשים את החזיר הזה על המנגל. לא, דוד, רק לא את שם פה, אני מבקש. נתראה בפרק הבא, יאללה ביי.